לפני כחצי שנה התחלתי לחפש פתרון לאישור שיניים במחיר סביר ועם היעד שלא יראו את זה בכלל. היה לי חשוב שלא ישימו לב שאני עושה משהו עם השיניים שלי ובאמת שזה לא יהיה מורגש. וחיפשתי ומצאתי את דוקטור כהן שביצירתיות רבה עלה על פתרון של פלטה שקופה שנראית ככה, ותוך זמן קצר השיניים שלי התיישרו ובמחיר סביר לגמרי, משהו שאחרים לפניו לא הצליחו לעשות. אני מאוד מרוצה מהתוצאות, ביעד של זמן מאוד מאוד קצר, עם תהליך נוח, לא מורגש, שקוף לחלוטין, ואני שמחה. תודה.